מלטה פועמת ומהדהדת בנפשי כל רגע ורגע מחיי. היא שינתה את הווייתי כאישה, היא שינתה את היחס שלי אליי כאישה. למלטה יש קסם שמי שנכנסת לתוך האי מתכסה בקסם, והקסם ילווה אותה כל החיים. בשבילי זה בית, זה לחזור למקורות הנשיים שלי, זה להיות אני עצמי ללא מסכות, עקבות ומחסומים. מלטה היא שם קוד שאומר לכל אישה תתחברי אל מקור הכוח הפנימי שלך. את יכולה, את בעלת הכוחות, את אהובה, את אלה. ועם החיבור הזה בשבילנו אנשים, השמיים הם הגבול, וזאת המתנה המופלאה של מלטה. למלטה הוא לא עוד טיול. אם גם את שומעת את הקריאה, פשוט בואי תקפצי למים. אם זה הזמן שלך ואת שומעת את התופים במקדשים, את הטקסים, את השירה, את המעגל, פשוט תצטרפי. זה לא משהו שאפשר להמליל במילים, זה בלב.